אני יהודית שכטר, ואני נמצאת פה בעצם כדי לספר לכם על הדרך שאני עשיתי במשך 26 שנה בצל המחלה הדושן של הבן שלי, שמעון, זיכרונו לברכה. אני פה כדי לשתף אתכם בסיפור האישי שלי, סיפור של חיים עם דושן, חיים שהיו מלאים בסבל ובמכאוב, תלאות, ייסורים, אבל עמוק על כל מה שהיה יכול להיות, צער על מה שבעצם היה. אך זהו גם סיפור אחר. סיפור של כוח ותעצומות נפש, גבורה והתמודדות. מעל הכל, סיפור על הכוח שיש בידי כל אחד ואחת מאיתנו להתמודד ולבחור בחיים. מהי בחירה בחיים? אנו בחרנו להיוולד? הילד שלנו בחר להיוולד? במה מדובר? בבחירה לא לחיות? אנו חיים, זה לא בשליטתנו. אבל הבחירה היא בין חיים טובים, חיים משמעותיים, חיים של עשייה וצמיחה, לבין חיים של הישרדות ובינוניות. בעצם מדובר באיכות חיים. איכות חיים טובה, מצוינת. חיים טובים, לא חיים של הישרדות ובינוניות. חיים בעלי משמעות ותוכן. לא רק עבורי, לא רק עבור בני ביתי, אלא גם עבור בני החולה בדושן. זוהי בעצם הבחירה שלי עבורו. חיים טובים, זה מה שמגיע לו, זה מה שהוא יקבל. כששמעון הובחן בגיל 3 כחולה בדושן, היינו משפחה רגילה לכל דבר. בעלי חיים עבד בתור טוען רבני בקריית מוצקין. אני הייתי מורה, היה לנו בית יפה בקריית מוצקין, היה רכב יפה, היו 3 בנות מקסימות, מוצלחות, נהדרות, משפחה חמה, משפחה אוהבת, חברים, הכל. האם היה חסר משהו? ממש לא. לתוך כל זה הגיע שמעון, הבן, המשיח, חיכינו לו אחרי 3 בנות, יפיוף, מתוק. איזה רגע של התרוממות נפש כשהוא נולד, איזה שמחה. ואז קרה מה שקרה, דושן. מישהו מכיר? מישהו הכיר את המילה הזאת קודם? חשב על זה? מי מאיתנו לא זוכר את רגע הבשורה? הרגע בו אמר הרופא, זה דושן. אני זוכרת את החדר הקטן, ממש תא קטן. אני אפילו זוכרת מה לבשתי. אני זוכרת את הפנים של פרופסור שפירא, את המילים המצמררות שלו. אני חושש שזה דושן. וזהו, נגמר פרק בחיינו. נזרקנו למציאות חדשה ומאיימת, מציאות המחלה של הילד שלנו. לאחרונה עיינתי בספר של אליזבת קובלר רוס, הפסיכיאטרית הנודעת, On Grief and Grieving. היא מתארת 5 שלבים של אבל, בין היתר לנוכח מציאות של מחלה אצל אדם אהוב. השלבים האלה הם בדיוק השלבים שעברנו, שבעצם אנחנו עדיין עוברים. לפי דעתה של קובלר רוס, השלבים הם לא בהכרח באים בזה אחר זה באופן שיטתי, אלא יכולים גם כן להתערבב זה בזה, לבוא במקביל, חופפים, מקבילים. השלב הראשון שהיא מדברת עליו הוא שלב ההכחשה. והשלב הזה היה ארוך מאוד אצלנו, והוא נמשך עד הסוף. הוא בא לביטוי במשפחה שלנו אחרת אצל כל אחד. המשותף ביני לבין בעלי היה דבר אחד. הכל בסדר. לשדר בחוץ שהכל בסדר. נכון, יש בעיה אצל הילד, אבל חוץ מזה, הכל בסדר. אנחנו מסתדרים היטב, תודה רבה. לא מדברים על זה עם אחרים, מה פתאום? למה להעיק על אנשים רגילים? כולם רוצים לשמוע דברים טובים. מי רוצה לשמוע את הצרות שלנו?
לא משתפים כי אנחנו חזקים מספיק. לא משתפים כי למה לצייר את המשפחה? לא משתפים כי מי בכלל מסוגל להבין אותנו? וכך אנחנו חיים בשני עולמות מקבילים. אנחנו מצד אחד רצים, מתרוצצים ברופאים, בתי חולים, מכתבים לכל העולם, לבדוק, יש פה פתרון, יש שם פתרון, גם כל מיני מרפאים אלטרנטיביים, הלכנו לצבי ציפורניים שהסתכל לציפורניים, והוא אמר שהילד הזה יהיה בריא לגמרי, ואפילו יהיה לו קול יפה, והוא צדק מאוד בדבר השני. כל מיני טיפות שטפטפנו לו, ואחר כך עוד בדיקות וניתוחים ופיזיותרפיה ובריכה, מה לא? אבל כלפי חוץ, הכל כרגיל, הכל בסדר. אנחנו מסתדרים. לא מבקשים עזרה, לא מבקשים עצה, לא מבקשים דבר, עזבו אותנו, אנחנו בסדר. ופה, אנשים יקרים, אני רוצה לשתף אתכם בשיעור הראשון שלמדתי, והוא, לא שווה לשחק אותה גיבורים גדולים, פשוט אין טעם, מכל מיני סיבות. קודם כל, על מי אני עובד? על עצמי, זה נכון. אבל אנשים מסביבי, אם הם קרובים אליי, הם מנחשים שמשהו לא בסדר. אנחנו הלכנו עם שמעון בטיולון, בעגלת טיולון, עד גיל 12. אני חושבת על זה, עכשיו אני נטרפת, איך אפשר לעשות דבר כזה? עד גיל 12. זה היה חלק מהכחשה. אז אנשים מנחשים שמשהו לא בסדר. היו רוצים להיות שם עבורי, אבל אני חוסמת אותם, אני לא מאפשרת להם לעזור לי. ככה אני מתוסכלת, והם? גם הם מתוסכלים, הם מבולבלים. הם לא יודעים מה אני רוצה ולא נוח להם בחברתי. ואני האדם הכי כנה, הכי אמיתי. אני הופכת להיות למישהי שמתייחת כל הזמן. לא באמת אומרת מה קורה לי, ואני יוצרת חומה שמתגבעת כל הזמן. זה עם אנשים שקרובים לי. ואנשים שלא קרובים לי, למה להשקיע כל כך הרבה אנרגיה בהם? למי זה טוב? למה שבעצם משקיע אנרגיה בסוג של העמדת פנים, הרי זה שואב אותי וזה שואב אותי ואז אני מתעייפת, אין לי סיבות יותר טובות להיות עייפה? אני יודעת על מה אני מדברת פה. אני הייתי שם. ואני אגיד לכם יותר, אחרי שנים של הכל בסדר, כאשר התעייפתי מכל ההצגה הזאת, פתאום בא לי להושיט יד לבקש עזרה, ואז קרה משהו מאוד עצוב. לא כולם האמינו לי. למה שיאמינו? הרי אני חזקה, אני יכולה לבד, אני מסוגלת להכל. והסתכלתי מסביב, ובעצם הייתי שם לבד. ואז התחלתי להתעצבן, כשאמרו לי, את חזקה. אגב, מה אומרים לכם? מכירים את המשפטים האלה? אתה חזק, כל הכבוד, איזה הורים. אתם קיבלתם את הילד הזה, כי רק אנשים חזקים או אמיצים או נפלאים כמוכם יכולים להתמודד עם... מכירים את כל הדיבורים האלה. ופה שוב נשאבתי לעמקי התסכול והכאב. כבר היה לי קשה. אבל ההצגה חייבת להימשך, לא? וזה המקום שבו שואלים אותי בדרך כלל ההורים, טוב, מה את מציעה? לבכות כל הזמן? להתבכיין? לבקש רחמים? התשובה היא לא או זה או זה, או להתבכיין כל הזמן או להיות חזקה כל הזמן. קודם כל, לא לעשות שום דבר כל הזמן. אבל עת לבכות, ואז אני יכולה לבכות, לבכות עליי, על בני, על משפחתי, על סבל העולם כולו. כלומר, מותר לי לבכות, לבקש, לעזר במישהו. ועת לחיות, לאהוב, ליצור, לעבוד, לשחק. מותר לי להיות חזקה ועצמאית, מותר לי לחיות חיים רגילים. אבל הכי חשוב להיות אני. היו מי שאתם, אמיתיים, כנים עם עצמכם, עם הסיפור שלכם. ספרו את הסיפור שלכם, אם זה עושה לכם טוב. כי רק אם תספרו מה כואב לכם, תוכלו גם להכיל כאב של אנשים אחרים, וככה להמשיך בחיים. אני זוכרת מקרה, ישבתי עם שתי חברות שלי,
אני מתחילה לדבר על שמעון, כמה קשה לי, קצת כיתורים, מוצאת עצמי מדברת, מקטרת. ואז פתאום אני נבהלתי מעצמי ואני אומרת, אוי סליחה, אני מתנצלת, אני מצטערת, אני ממש, אני לא רוצה להעיק עליכם. והן מסתכלות עליי ואומרות, תמשיכי. אם לא נרצה לשמוע אותך, את כבר תדעי. ופה למדתי משהו חדש. אם מישהו לא רוצה לשמוע אותי, הוא לא באמת חייב לשמוע. אבל זה עניין שלו ולא עניין שלי. הקושי שלו ולא שלי. אם אנחנו קרובים, הוא יקשיב לי, אני בטוחה. ואז אם אני פותחת את התיבה שלי ואני משחררת את כל הלחץ, אני פנויה גם לשמוע אותו, למרות המצב שלי. ואז אני אקבל הקשבה ואני אתן הקשבה, ובכלל אלה יהיו חיים הדדיים יותר. אני ארגיש שייכת לעולם הזה. אני רוצה לומר כמה מילים על דמעות. כי כאשר קראתי את מה שאמרה אליזבת על הדמעות, פשוט לא ידעתי את נפשי, זה היה לא פשוט. קודם היא אומרת שדמעות זה מכשיר בילט אין מופלא מאוד שקיים אצל כל בני אדם. כי מה יש בדמעות? קודם אנחנו מרגישים מאוד מאוד עצובים, אבל אז באה המחשבה הראשונה ואומרת, אופס, להפסיק לבכות, אני חייב להפסיק לבכות. ולעיתים קרובות, כדי לא לבכות, לא להרגיש את העצב, אנחנו כל הזמן עסוקים, עושים, טרודים, מארגנים, מתפקדים, כמו מכונה משומנת. ומי כמוני יודע, כמה ריצות, כמה התרוצצויות, כמה בירוקרטיה, כמה תפסים, מה מסביב לילד חולה. ואנחנו משקיעים את עצמנו בזה עוד ועוד, וזה שלנו ההורים, שלנו בני המשפחה, האחים, האחיות, הסבים, הסבתות, אבל בעיקר על הבחירה של הילד שלנו, במה הוא בוחר. ואם אנו נראה לו, לילדים שלנו נראה שהבחירה בחיים איכותיים היא בעצם האפשרות השפויה היחידה, הוא ילמד לחיות כמונו, חיים מצוינים, בעלי משמעות, חיים שטופי אהבה והוקרה. רק דוגמה אישית שלנו, של ההורים, תעזור לילדינו לחיות עם המחלה, ולמרות המחלה, חיים טובים. אני מודה לכם על הקשבה, ואני רק רוצה להוסיף ולומר, כי בימים האלה אנחנו, העמותה המבורכת הזאת, צעדים קטנים, עם האנשים המדהימים האלה, אנחנו עושים סדנה מיוחדת להורים, שבה אנחנו עובדים על כלים להתמודדות עם המחלה. ופה אני משתמשת גם בכלים שלי כמאמנת, וכמובן בתובנות האישיות שלי. ואם זה מדבר אליכם, אתם יודעים אל מי לפנות, אל טלי, אל עמית, אל זיווה. אני מאחלת לכם ולכולנו שנשכיל לחיות חיים של שפע ואהבה, מתוך בחירה אישית של כל אחד ואחת מאיתנו. תודה.